שלום חברים, האם אתם שומעים אותי? אנחנו מוכנים להגרלה, פורום נדלן ארצות הברית, 4 בלילה שעון ניו יורק, אני יושב, מסיים את ההרצאה שאני הולך לעשות אצל עידו, מתרגש מאוד לראות אתכם. קיצור, אז בואו נלך, דבר ראשון נראה כמה אנשים נתנו לנו ריוויוז. חמש עשרה אנשים. ועכשיו אנחנו הולכים לרנדומייזר. כמו שאתם רואים, כבר שמתי פה את הנתונים. How many random numbers 1, minimum value 1, maximum value 15. אני הולך ללחוץ פה, calculate. אוקיי, המספר שיצא זה 9. עכשיו אנחנו הולכים לפה, אנחנו סופרים. שלום זה 1, שי הלוי 2, יוני איפרגן 3, אשר טוריאל 4. דרך אגב, שלום לכולם. אורשטיין נואל 5, אלון סומג'ין, מה נשמע? 6, גלעד בריימר 7. קיבלתי שזה יצא גלעד כי הוא רצה כרטיס וסולד אאוט. סליחה גלעד. מלכה זאבי 8, והזוכים שלנו, הזוכה גיורא מוזס, הזוכה שלנו מספר 9. ברכות לזוכים. אז יאללה חברים, תרגש לראות אתכם מחר. אני הולך לישון, 4 בלילה, ההרצאה כבר 99% מוכנה, שיפצורים אחרונים, ויאללה, שיהיה לילה טוב, יום טוב לכם, ביי.